סימן שט, סעיף ד' ברמו. הסעיף שלנו עוסק בעניין של בוסיס לדובור האוסור. אדם שמניח בכוונה, מדעת, דבר שהוא מוקצה על גבי דבר היתר, הדין הוא, כשם שאסור לטלטל את המוקצה, אסור לטלטל גם את הבוסיס שמתחתיו. כהמשך לכך, אומר הרמו, אם אדם הניח דבר מוקצה על של חברו, לא יאמרינן דנעשה בוסיס לדובור האוסור, דאין אדם אוסר של חברו שלא מדעתו. אדם שמניח דבר מוקצה על גבי דבר התר שלו, ההתר התחתון מקבל את הדינים של המוקצה שעל גביו, וגם ההתר התחתון אסור בטלטול, כי הוא בוסיס לדובור המוקצה שמעליו. אבל אדם שמניח דבר מוקצה על גבי חפץ של התר של חברו, המשתיבור מוסיף שגם אם הדבר מוקצה של חברו, הוא לא יכול לאסור את ההתר שמתחתיו בטלטול, כי אין אדומו איסר דובר שאינו שלו. מה הדין באופן כזה שמסתבר שגם בעל הבית, ניחא לי, להניח את הדבר מוקצה על גבי הדבר התר? למשל, יש נר, הנר הולך ליפול. אדם מניח כלי מתחת הנר כדי שהנר ייפול לתוך הכלי ולא ייפול על מקום אחר ויעשה שריפה בבית. מה הדין באופן כזה? שאדם מניח כלי מתחת לנר של חברו, כלי של חברו מתחת לנר של חברו, בעל הבית גם היה ניכלי בזה. זה נעשה בוסיס באופן כזה, או שגם כאן אומר אין אודום אויסר דובר שאינו שלו היא. נקרא את המשתברורי. אין אודום אויסר דובר שאינו שלו היא. לכן כתוב ברמו שאדם שהניח דבר מוקצה על גבי דבר היתר של חברו, דבר ההתר התחתון לא נאסר בטלטול. אומר המשתברורי, אם עשה כן לטובת חברו, ומן הסתם ניכלי בזה, כגון שנטל ראובן כלי והעמידו מבעוד יום תחת הנר בבית שמעון כדי שיפול הנר לתוכו ולא תהיה דלקה ונפל הנר לתוכו קודם בין השמשות והיה בתוכו עד אחר בין השמשות נעשה הכלי בוסיס להנר ואסור לטלטלו כל השבת כי באופן שאנחנו יודעים ומשערים שבעל הבית ניחא לי בזה שהמוקצה יעמוד על גבי הדבר התר באופן כזה עוד או דום אויסר דובר שאינו שלא היא כי גם בעל הבית היה ניחא לי באוכי כן כתבו הרבה אחרונים, אבל בדרך החיים מצדד אם היה מדעתו לסלק אחר כך המוקצה בשבת, נוכל לצרף בזה דעת הישאם עם הנ"ל לא עם מיקריבוסיס כלל. דהיינו, אם הוא רצה אחר כך לסלק את המוקצה, זה שהניח את הכלי מתחת הנר, היה דעתו במשך השבת לסלק את הנר מהכלי, בזה נוכל לצרף את הדעה שמובאת בשולחון אורוך לעיל, ש... אם היה דעתו שהבוסיס, שהמוקצה יהיה מונח על ההתר רק בכניסת שבת ולא כל השבת, זה לא נעשה בוסיס. אז כאן, שמדובר גם בכלים של חברו, ובנוסף לכך לא היה דעתו שהמוקצה יישאר על הבוסיס במשך כל השבת, אלא רק בחלק מהשבת, נצרף את שתי הסברות האלה ונקל לטלטל את הכלי שיש בתוכו נר. נמשיך לסעיף הבא, סעיף A. סעיף ה עוסק בחוי ושניעו, מה שלמדנו בסעיף הקודם שגם כאשר הכלי התחתון לא נהיה בוסיס לדובור האוסור, אדם שכח מעות, שכח אבן על גבי קר, על גבי חבית, הקר או החבית לא נעשים בוסיס לדובור האוסור, מותר לו להגביה את הקר או את החבית עם המוקצה שעל גביהם, לטלטל אותם וללכת למקום אחר ולהפיל שם את האבן או את המעות. בכל זאת, אם יש אפשרות של ניעור, אם הוא יכול להטות ולנער את המוקצה כאן במקום, בלא להגביה את הקר או את החבית עם המוקצה שעל גביהם, אז אוכי עוד איפטפי, הוא חייב לנער, ואסור לו להגביה את החבית או את הקר עם המוקצה שעל גביהם. זה הכל, אומר השולחון אורוך, נלמד בסעיף שלנו, זה הכל כאשר יש לו אפשרות לנער את המוקצה במקומו, אבל אם הוא צריך את המקום הזה, הוא לא יכול לנער שם את המוקצה, באופן כזה, הוד הר דינש הוא יכול להגביה את החבית עם המעות שעל גבה, ללכת איתה למקום אחר ושם להפיל את המורקצה. נקרא בפנים, עוד אלא ישורי אלא להטות ולנער דווקא בצריך לגוף החבית והקר. אבל אם צריך למקום החבית והקר, ולא הספיק לו ההטייה והניעור, יכול לטלטלם עם האבן ועם המראות שעליהם, לפנות מקומם. דהיינו מה שלמדנו, ש... יש חוי ושניעור שהוא חייב להטות את החבית במקומה כדי, לנע... כדי לנער ממנה את המוקצה ואסור לו להגביה את החבית עם המעות ללכת למקום אחר זה רק כאשר יש לו אפשרות של ניעור אבל אם אין לו אפשרות של ניעור כי הוא צריך כאן את המקום אז מותר לו להגביה את החבית עם המוקצה וללכת למקום אחר החבית היא לא בוסיס כי המוקצה הוא נח שלא עם מידס אין בעיה במה שהוא מטלטל את המעות, כי זה טלטול מן הצד. לצורך דובר המוטר, ממילא מותר. נמשיך לסימן הבא, סימן ש׳י סעיף א', עץ שתולים בו דגים. אף על פי שהוא מאוס, מותר לטלטלו. דקיימלון במוקצמח מסמיוס כרב שימוין דשורי. רב יהודה אוסר לטלטל מוקצמח מסמיוס. עץ שתולים בו דגים, מכיוון שהוא מאוס ביותר, יש ממנו אורח רע, משנבורו אומר. לכן צובר רב יהודה, שמכיוון שלא משתמשים בכלים הללו, לכן הם אסורים בטלטול. רב שמעון חולק. מתבהל בתוך דברי המשתברו שרב שמעון צובר, שמכיוון שיש עליהם שם של כלי, זה כלי. זה כלי. נכון שהוא מאוס, אבל זה כלי, משתמשים בו לתלות עליו דגים. אף על פי שהוא מאוס, הוא מותר בטלטול. בסעיף הבא בסעיף ב' נלמד בעזרת השם ששום אוכל לא נעשה מוקצה. גם אוכל שעומד לסחורה. ולכאורה מן הדין היה שהוא יהיה מוקצה מאחמא סחס כיס. בכל זאת הוא לא מוקצה, כי אדם לא מקצה דעתו מאוכל. תמיד הוא חושב, תמיד הוא נותן דעתו על זה שאם הוא ירצה הוא יאכל. גם מאכלים שעומדים לסחורה. גם חיטים שהוא זרה אותם בקרקע, כל עוד הם לא השרישו בקרקע, אם הם השרישו, אז אסור לו לטלטל אותם, כי אוי כרדובו מגידולו, הם לא ראויים. אבל כל עוד שהם לא השרישו, הם עדיין לא מוקצה. כי דעתו עליהם... חיתים שהוא שם אותם בקרקע, דעתו עליהם שאם הוא ירצה הוא ייקח אותם לאכילה. ביצים שהתרנגולת ישבה עליהם, הוא לא מקצה דעתו מהם, אלא אם כן טעינים וצימוקים שמניחים אותם בגג לייבש אותם, שאז מכיוון שהם לא ראויים לאכילה, והוא דחינו בידיים שהם נחשבים למוקצה. נקרא בפנים, אין שום אוכל תלוש הראוי לאכילה מוקצה לשבת. דתמרים ושקידים ושאר פירות העומדים לסחורה מותר לאכול מהם בשבת. המשתבור מוסיף כי דעתו עליהם שאם יחסר לו או אם הוא ירצה הוא יאכל גם אותם אף על פי שהם עומדים לסחורה. ואפילו חיטים שזרם בקרקע ועדיין לא השרישו. אם הם השרישו, ומהמשתבור הם אסורים כיוון שזה או יקר דובו מגידול או י... וביצים שתחת התרנגולת מותר לטלטלם וכן תמרים הלקוטים קודם בשולם וכונסים אותם בסלים ומתבשלים אליהם מותר לכל מים קודם בשולם. למה? המשתבורו אומר אי כדאוכי לאו אוכי. יש אנשים שאוכלים אותם גם ככה, גם, גם לפני שהם יתבשלו לגמרי. אבל גרוגרות וצימוקים שמניחים אותם במוקצה ליבשם אסורים בשבת משום מוקצה שהן מסריחות קודם שיתייבשו והמשתבורו אומר שהם לא ראויים לאכילה. דכיוון שיודע שיסריחו אסיח דעתו מהם, וכיוון דאי כתארטה דכינו בידיים ולא יחוזו, אבי מוקצה.